טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו לומדים והיו העטופים ללבן והקשורים ליעקב, ודיברנו שיש את זה בעולמות, שיש את זה בנשמות, שהנשמות של הקשורים אלו הצדיקים, שמאיר בהם אור פנימי, ואז הם יכולים אחרי זה להוליד מה הם מולידים. הם מולידים לנו שפע. וכשאתה הולך לצדיק, אז הוא מוליד לך. מה הוא מוליד? חיים אחד הלך שהוא חולה, והצדיק המשיך לו מהקדוש ברוך הוא רפואה, אז זה ההולדה שהוא הוליד. וההולדה היותר עיקר, בפרנסה, פרנסה, ילדים ילדים, אבל ההולדה היותר רצינית של הצדיקים, זה שהם גורמים לנו לעשות תשובה. הנה, למשל, תדעו לכם שכתוב מפורש בספרי חסידות, שכל עירור תשובה, מהבעל שם טוב עד ימינו, זה בכוח של הבעל שם טוב. איזה כוח של הבעל שם טוב? מהיראה של השם יתברך. מיראת השמיים, שהבעל שם טוב היה לו יראה כל כך חזקה, זה מועיל מאז, 300 שנה עד היום, זה מועיל שכל עירור תשובה שיש ליהודי, זה מהכוח של הבעל שם טוב הקדוש. אז זה הולדה, זה הולדה. אז הנשמות האלה מולידים, מה הוליד? הוא הוליד אותך, הוא הוליד אותך בעל תשובה. וכתוב מפורש שכל מעשה תשובה, כל מעשה תשובה הוא מהכוח, עירור תשובה זה מהבעל שם טוב הקדוש, ומעשה תשובה זה רבי אלימלך מליזינסק הקדוש. כל מעשה תשובה שאתה עושה, או כל אחד בעולם מאז עד היום, רבי אלימלך מליזינסק היה בזמן של האדמור הזקן, והוא היה יותר מבוגר ממנו בהרבה. אז רבי, ואתם יודעים, אתם יודעים כמה צומות רבי אלימלך מליזינסק עשה? צום של שבוע שלם, שרק ביום שבת אוכלים איזה כמה פירורים, 613 צומות של שישה ימים בשבוע. 613, זה 12 שנה, קצת יותר. כל השבוע לא אוכלים, ראשון לא אוכלים, שני לא אוכלים, שלישי לא אוכלים, רביעי לא אוכלים, חמישי לא אוכלים, שישי לא אוכלים. בשבת הוא היה אוכל משהו. אז תארו לכם יום כיפור ככה, במשך 12 שנה, רק בשבת אוכלים. שבת הוא חייב לאכול לחם. היה אוכל כזית, כזית, כזית. אכל רק לחם, בלי כלום, בלי דג, בלי... לא, הוא היה אוכל דג, אבל לא כמויות שאנחנו אוכלים, לא איזה... אם הוא צם שש ימים בשבוע, אין לו גם מקום בבטן להכניס את מה שאני אוכל הרב, אין לו איפה לשים את זה. כן. הרב, עדיין חשבתי על זה, 3,500 שנה, מאז שקיבלנו לתורה, איך אנחנו רק 18 מיליון יהודים בעולם? הסינים מיליארד ומשהו, כאילו מה? מה שאתה אמרת זה בול קלטה, כי על פי החישוב, על פי החישוב שאם לא היה... זה כבר מיליארד, 5 מיליארד, איפה האנשים נעלמו? לא 5 מיליארד, אם לפי חישוב רגיל, לא של משפחות מרובות ילדים, לפי חישוב רגיל, לא של משפחות מרובות ילדים, אז אם לא היה התבוללות ולא היה שואות וחורבן בית ראשון וחורבן בית שני ולא היה התבוללות, אז היום היינו 300 מיליון יהודים. אבל רק בשביל לסבר לך את האוזן, היות וזה כן משפחות מרובות ילדים, הדתיים זה משפחות מרובות ילדים, מי שלא דתי זה לא, אבל בדרך כלל הדתיים זה משפחות מרובות ילדים. אז תדע לך שיש שבט בהודו, שהם אומרים שהם צאצאים של עשרת השבטים, שבט אחד, כמה הם היום השבט הזה? 200 מיליון. 300 מיליון. 300 מיליון שהם אומרים שהם צאצאים של שהם צאצאים של אחד מהשבטים אז זאת אומרת זה רק אחד, והיה 12 שבטים, אז זה כבר עובר את המיליארד, כמו שאתה עברת. זה 3 מיליארד, זה 3 מיליארד. אבל דרך אגב, אמרתי שזה פתרון לבעיה הפלסטינית. איך? נביא את ה-300 מיליון האלה פה, ואז פתרנו את הבעיה הפלסטינית. גם של מצרים זה יהיה פתרון. גם מצרים, גם ירדן, גם סוריה, זה יהיה לכולם שם פתרון. כן, נכון. טוב, זה כמובן בדרך של מילתא דבדיחותא. אז דיברנו שהעטופים זה הנשמות שלנו, אז הנשמות של הצדיקים, הם מולידים בנו, הנשמות של הצדיקים הם מולידים בנו, הם מולידים לנו, מה הם מולידים לנו? הם מולידים לנו ישועות,
פה בעולם הזה, בני חיי ומזוני רוויחי, והם מולידים לנו תשובה, הם מולידים לנו רוחניות, הם מלמדים אותנו דעת, איך להידבק בשם על ידי הלימוד שהם מלמדים אותנו, על ידי הספרים שהם מלמדים אותנו. אז זה הנשמות של הקשורים, והנשמות של העטופים זה אנחנו. אתמול למדנו שהנשמות של העטופים נכנסים, מתחברים עם קליפת נוגה, ואז הם מתחברים לטוב, אבל הטוב יש לו שכן, הרע. והרע הזה, אז שמה הוא כבר מתחיל להשתולל. אבל הוא לא ישר מביא אותך לעשות עבירה, לאכול חזיר, או להתחתן עם גויה. הוא לא עושה את זה ישר, אלא בהתחלה מה הוא מתחיל? בהתחלה הוא מתחיל בתאוות היתר, ואחרי זה לפריקת עול וגסות, וטמטום המוח והלב, גסות החומר, טמטום החומר, ואחרי זה הוא עולה שלב, מה איזה שלב הוא עולה, אחרי זה הוא עולה שלב לחום רשפי אש, שעדיין זה לא רק גמור, אבל איפה הוא עושה את זה חום רשפי אש? הוא עושה את זה בתאוות היתר, עושה את זה בתאוות היתר, ואחרי זה הוא עולה עוד דרגה, אבל עדיין יש לנשמה, שזה העטופים, יש לנשמה עדיין את הבושה, שפלות, הכנעה יתרה מאלוקות, כי זה, נשמה זה אלוקית. רק שעכשיו היא מתחברת לטוב שבנוגה, והטוב של הנוגה הוא שכן של הרע, ואז התחיל התהליך. אז עד כאן זה הנשמות של העטופים, שזה אנחנו. ופה מתחיל להיות כבר, פה מתחיל, דרך אגב, מושלה שלנו, מושה השני לא נמצא פה, אתה רוצה להודיע לו? גם יוסי לא פה. הבנתי מהם שיש משהו בבית חב"ד. הבנתי, אוקיי, בסדר. ועוד שלב אחד, ואז, זה כל זה דיברנו אתמול, אני רק עושה חיבור לשיעור של אתמול. ועד שחז ושלום, חז ושלום, יש הסתלקות של האור האלוקי, שהוא נחשב כמו מת ממש, מתי זה? בזמן העבירה. אז לא, בסדר, הכל בסדר. אז ואז זה כבר עוללות, ואז לא עלינו מגיעים לפריקת עול חס שלום, ומגיעים לעוללות, ואז מגיעים לעצבות, ומגיעים למראה שחורה, מגיעים לייאוש בנפשו. אז זה תהליכים, זה תהליכים. אז זה תהליכים שהאדמו"ר האמצעי כתב את זה לפני יותר מ-200 שנה. כל הפסיכולוגים והפסיכיאטרים צריכים ללמוד את זה, צריכים ללמוד חסידות. כי אם שומרים תורה ומצוות, לא מגיעים לדברים האלה. אז זה כל מה שלמדנו אתמול. עכשיו מתחילים קטע חדש. והנה על כל פנים נמצא יובן מכל הנעל, קודם קוראים ואחר כך מסבירים בעזרת השם יתברך. והנה על כל פנים נמצא יובן מכל הלן בנשמות הנקראות קשורים ועטופים למעלה, גם כן בבחינת השתלשלות העולמות דבריאה יצירה עשייה, דאין קליפת נוגה שבכל עולם מקבל מהקדושה בסמוך למיד, אלא על ידי בחינת ממוצע. והוא כמשל הנשמה האלוקית הנמוכה ושפלה במדרגה, שלא תוכל לקלוט אור האלוקי רק מעט מזער. וגם במעט הזה תתבטל ותתעלם בעצמותה עד שתתעטף עליה רוחה כנל. כך בחינת הממוצע הזה הוא שנתמעט גילוי אור אלוקים מעשר ספירות למלכות דקדושה בכל עולם ועולם לפי ערכו, במיעוט אחר מיעוט, עד שיתווה דבר שאין בכוחו לקבל אור אלוקי, כי אם מעט מזער מאוד, וגם זה המעט בריחוק מקום, מבחינת ביטול בעצמותו, נקרא בחינת עטופים כאן. אז פה הוא מכניס לנו דבר חדש, האדמו"ר האמצעי. עד עכשיו דיברנו שיש עטופים וקשורים בנשמות,
ושיש עטופים וקשורים במלאכים. ועכשיו הוא יגיד לנו מה שאמרתי כבר בתחילת השיעור, אז זה באמת הקטע הזה, שזה עוד לא למדנו, שיש מבחינת עטופים וקשורים גם בעולמות. אז מה זה בעולמות עטופים וקשורים? אז זה עכשיו מתחילים ללמוד. והקטע הראשון ילך על העטופים. מה זה עטופים בעולמות? אז הוא מסביר לנו ככה. יפה, תמסור דרישת שלום לחתן והכלה. אז מזל טוב. אז נמצא, אומר לנו אדמו"ר האמצעי, יובן מכל הנעל בנשמות הנקראות קשורים ועטופים למעלה, גם כן בחינת השתלשלות העולמות בבריאה יצירה עשייה. אז עכשיו, איפה הכתובת? אמרת לכם, שלומדים חסידות, תמיד צריך לדעת איפה הכתובת. כי יכול להיות שהבנת את הכל, אבל לא הבנת איפה זה. יכול להיות שהבנת את כל מה שהסבירו בשיעור, אבל לא הבנת שדיברו בבריאה עכשיו. ואתה נדמה לך שדיברו באצילות. אז זה לא נכון. תמיד צריך לדעת את הכתובת. איפה מדברים עכשיו? איפה מדברים? מה הכתובת? אז מה הכתובת? הכתובת היא פה עכשיו שהוא הולך לדבר לנו על עולמות בריאה, יצירה, עשייה, שזה מתחת לאצילות. אצילות זה אלוקות גמור, ובריאה, יצירה, עשייה זה כבר לא אלוקות גמור. יש שם אלוקות, אבל לא אלוקות גמור. יש שם כבר בריאה. אמנם בעולם הבריאה שרובו טוב ומיותו רע, ובעולם היצירה חצי חצי, בעולם העשייה רובו רע ומיותו טוב. עכשיו, גם בעולם העשייה יש עולם עשייה רוחני, איפה שהמלאכים נמצאים וכו' וכו', ובעולם הבריאה זה עולם רוחני, אז אפילו שיש שם בריאה כשמו כן, הוא בריאה שהוא נברא, אבל יש שם... כמו לנו פה למטה יש יסודות גשמיים, היסודות פה למטה הם דומם, צומח חי מדבם. אז בעולם הבריאה יש דומם חי, יש דומם צומח חי מדבר, אבל מי זה הדומם שם? זה השורש של הדומם פה, זה רק רוחניות שם, זה לא, אבל כבר יש שם בריאה, ועושה מלאכיו רוחות אש לא עד, שהמלאכים אין להם את הבחינות של דומה אש אפר ומים, אבל יש להם, עושה מלאכיו רוחות אש לוהט, אז יש להם שתי יסודות למלאכים, רוח ואש, אז זה משהו כבר, לעומת הצילות שזה אלוקות, זה משהו כבר. אז בעולם הבריאה, אפילו שזה רוחניות גמור, אין שם דברים גשמיים, אבל השורש של כל הדברים הגשמיים, שפה נמצא שם, בכל העולמות, בבריאה, יצירה, עשייה, אבל... ועוד למעלה מזה, באצילות גם כן, אבל שם זה כבר שורש שהוא רוחני, אבל זה כבר בריאה. מקווה שאתם מבינים את מה שאנחנו מנסים להסביר. עכשיו, באצילות אין קליפה, אין רע, לא יגורך רע, זה הולך על עולם האצילות. איפה מתחיל הקליפות? הקליפות מתחיל בבריאה, שם אז מה אמרנו שעולם הבריאה, רובו טוב ומיותו רע, יש רע. מי זה הרע שם? זה הרע של נוגה. אבל פה החידוש שאומר לנו עכשיו אדמו"ר האמצעי, שגם בבריאה שיהיה מגע בין הקדושה לבין הרע, אז צריך ממוצע. והממוצע הוא כמו שדיברנו קודם, בין הנפש... האלוקית לנפש הבאמת, גם כן, בין הקדושה בתוך הנפש שלנו, לבין הקליפת נוגה שבתוך הגוף שלנו, שזה הנפש הבאמת, אז יש ממוצע, וזה הנשמות די עטופים. אז אותו דבר יהיה פה, שהעטופים הם הממוצע בין הקדושה לאטומה, אבל לקליפות, רק שבבריאה זה מעט רע יש, אבל בכל אופן צריך ממוצע, מי יהיה הממוצע שם? הממוצע שם יהיו העטופים. אז זה מה שהוא הולך להגיד לנו כאן עכשיו. זה אומר לנו, גם כן, מבחינת השתלשלות העולמות בבריאה, יצירה, עשייה, אז מה הכתובת, איפה אנחנו מדברים?
אנחנו מדברים עכשיו בבריאה יצירה עשייה, שזה עולמות, זה לא נשמות, זה לא מלאכים, יש שם בעולמות, בריאה, יצירה, עשייה, יש שם נשמות, יש שם מלאכים, יש שם מחלות. דהן קליפת נוגה שבכל עולם, בעולם הבריאה, בעולם היצירה, בעולם העשייה, אז קליפת נוגה של בריאה, קליפת נוגה של יצירה, קליפת נוגה של עשייה. דהן קליפת נוגה שכל עולם קבל מהקדושה בסמוך למיד, אז אי אפשר שקליפת נוגה תקבל ישירות מהקדושה, זה לא מתחבר. אז צריך משהו ממוצע. אלא על ידי בחינת ממוצע, זה מה שהסברנו, אבל מסבירים את הדבורת פייש כתוב פה, והוא כמשל הנשמה האלוקית הנמוכה ושפלה במדרגה, שלא תוכל לקלוט אור האלוקי רק מעט מזער. אז הדוגמה זה מה שדיברנו, שיש נשמות של קשורים שהם קבלים אור אלוקי עצום, ויכול להיות להוליד למטה בני חיום מזונה, ולהוליד למטה אצלנו תורה, תשובה ומעשים טובים, לתת לנו דעת, זה הנשמות של הקשורים שאלו הם הצדיקים, אבל הנשמות שלנו שהם העטופים, לא יכולים לקלוט את האור האלוקי, למה? כי הם נשמות קטנות ואור אלוקי גדול עליהם, לכן הם מקבלים בצמצום מה ששייך אליהם, אז הם מקבלים אור אלוקי, אבל לא ביחס למה שהנשמות של הקשורים מקבלים, הם מקבלים את זה באופן מצומצם לחלוטין. והוא כמשל הנשמה האלוקית הנמוכה והשפלה במדרגה שלא תוכל לקלוט אור האלוקי רק מעט מזער, מה שהסברנו הרגע, וגם במעט הזה תתבטל ותתעלם בעצמותה עד שתתעטף עליה רוחה, אז היא מתבטלת בתוך עצמה. הטיפת אור הזאת האלוקי שהיא כן מקבלת, מה זה טיפה? באור אלוקי אין לו הרבה, אין לו מעט, זה אור אלוקי. רק במה משווים את זה? א', זה לסבר את האוזן, ב', אתה לא יכול להביא קילו אור אלוקי, אתה לא יכול להביא מטר אור אלוקי. אין מושגים כאלה באור אלוקי. אבל ביחס למה שהנשמות של הקשורים מקבלים, אז זה נקרא מעט, ביחס. אז, אבל אפילו שהאור הזה הוא ביחס אל הנשמה של העטופים, שזה אנחנו, זה אור מועט, אבל ביחס לנשמה שלנו זה אור כזה גדול שזה גורם לנו ביטול. בסופו של דבר זה אור אלוקי. אז זה גורם לנו להתעטף בתוך עצמנו, זה, לכן אנחנו נקראים עטופים. מה זה ההתעטפות הזאת? עיטוף שווה ביטול האלוקות. מה זה עיטוף? מה זה נשמות עטופות? שהן מתבטלות לאור האלוקי שבתוך עצמם, כמו שמתעטפים בתלית. אז ברגע שאתה מתעטף בתלית, עיטוף, ברגע שאתה מתעטף בתלית, אז כל הגוף שלך מכוסה בתלית. אז פה זה יהיה עיטוף לאור האלוקי. פה זה יהיה עיטוף לאור האלוקי, אז הנשמות של הנשמות, ברוכים הבאים, הנשמות של העטופים, שזה אנחנו, הן מתעטפות בתוך עצמם, כמו שאתה מתעטף בתלית, מה גרם להם לעיטוף הזה? האור האלוקי המועט שנמצא בהם, אבל ביחס אליהם זה המון, זה ביחס לנשמות של הקשורים, זה מעט, אבל ביחס לעצמם זה המון, ואז יש להם ביטול, אז עכשיו יוצא ככה, עיטוף, אתה יכול לכתוב עיטוף, שווה ביטול, אז הביטול שלהם לאלוקות זה העיטוף שלהם, ולכן הן נקראות, נשמות עטופות, אבל צריך להבין שהן מקבלות רק מעט מזער אור אלוקים, לכן הן לא יכולות להוליד אחרי זה, מה הן לא יכולות להוליד? כמו שהצדיקים הולידים לנו בני חיום זונה ומחה, מובן שזה הקדוש ברוך הוא עושה רק דרך הצדיקים, וגם הם הולידים לנו שנעשה תשובה, תורה ומעשים טובים, אז זה ההולדה שלהם אלינו. כן, וגם במעט הזה, המעט אור הזה האלוקי שנכנס בתוך הנשמה של העטופים, אז תתבטל ותתעלם, כי זה היא, הנשמה רואה את האור האלוקי, אנחנו לא רואים כי אנחנו תוך גוף, אבל הנשמה בטח שהיא רואה את האור האלוקי שמחיה ומעווה אותה, אז היא מתבטלת אליו, ולכן זה עטופים.
כי ההתבטלות הזאת זה נקרא עטופים. תתבטל, תתבטל בעצמותיו, עד שתתעטף עליה רוחה. עכשיו, אז עכשיו מזה מהנשמות, אז הוא אומר לנו על העולמות. על איזה עולמות מדברים עכשיו? מזכיר לכם, בריאה, יצירה, עשייה. תמיד כשאתם לומדים חסידות, להסתכל מה הכתובת, איפה אנחנו מדברים. כי מה שבבריאה זה לא באצילות, ומה שבאצילות זה לא באק, ועל זה הדרך, ומה שבעשייה זה לא ביצירה. עד כדי כך שמה שאמת בעשייה יכול להיות שקר ביצירה. ומה שאמת ביצירה יכול להיות שקר באצילות. כך בחינת הממוצע זהו שנתפה את גילוי אור אלוקים מ-10 ספירות דמלכות דקדושה. מה קורה? את זה אתם כבר יודעים. עכשיו לא מדברים בבריאה יצירה עשייה, עכשיו מדברים באצילות. ה-10 ספירות של האצילות, הם, אתם יודעים את זה כבר, הם מהירות במלכות דאצילות. ולפי מעשי התחתונים של, של פה, של מטה, של האנשים, של היהודים, שיש להם את הבחירה אם לעשות תורה ומצוות, סור מרע ועשה טוב, אז אנחנו מעלים מי נוגבין, גם את זה אתם יודעים, מתעוררות דילטטה, מעלים את זה למלכות דאצילות, ואז המלכות דאצילות מעלה את זה לספירות שמעליה, והם מעבירים לשפע. עכשיו, כל השפע שהם מעבירים, כל אחד מעביר את הבחינה שלו, חסד מעביר חסד, גבורה מעביר גבורה ותפארת, כל אחד מעביר את הגבורה שלו, אבל בקדושה זה הכל קדושה. ברגע שזה יורד מעולם האצילות, זה עובר דרך פרסה, וזה כמו שאתה מאיר דרך, עם פנס, דרך וילון, אז מה שיוצא החוצה זה יוצא אור מועט הרבה יותר ממה שלפני הוילון. אז יש שם פרסה בין האצילות ל... לבריאה, ואז האורות שעוברים למטה, כל אחד זה מעין האור שלו, חוכמה חוכמה, בינה בינה, דעת דעת, חסד חסד, ועל זה הדרך. אבל זה מצטמצם, אז עולם הבריאה מקבל את כל ה-10 ספירות האלה שבאצילות, את ההערה שלהם, הוא מקבל אותם לפי ערך הבריאה. ואז זה שוב מצטמצם, ואז מקבל היצירה, אבל כמה הוא מקבל? הוא מקבל לפי ערך היצירה. אפילו הבריאה זה אין סוף יותר ממנו, לא הצילות. הבריאה יותר, אין סוף יותר מיצירה. ואחרי זה זה ממשיך להצטמצם, ואז מהיצירה זה יורד לעשייה, ואז היצירה היא אין סוף יותר מעשייה. אז מה זה עולם הצילות לעומת העשייה? אין לשער בכלל. וכל עולם ועולם מקבל לפי אורכו, אז אתם כבר יודעים את הדבר הזה, איזה אור זה? איזה אור זה שמחיית את העולמות? פנימי או מקיף? פנימי. ברור, זה אור פנימי, כי אור פנימי מי שייך לפי כל אחד לפי מה שהוא יכול לקבל, זה אור פנימי, זה לא אור מקיף. אור מקיף זה על הכל בשווה, גם האור מקיף של העשייה והאור מקיף של האצילות זה אותו אור. רק בתחיית המתים אנחנו נבין מה זה... לא נבין, אנחנו נחיה את האור המקיף, אז תבינו איזה גילויים יהיה לנו בתחיית המתים. אבל מצד שני, תבינו שמה שיהיה לנו בתחיית המתים, יש צדיקים, הצדיקים הענקיים שיש להם את זה פה. צדיקים כמו בבא סאלי, הרבה וקאי גוונה, מה שלנו יהיה בתחיית המתים, יש להם את זה פה. וזה מה שכתוב בגמרא על האבות הקדושים, שראו עולמם בחייהם. או שכתוב שלפני נשמות כמו רבי שמעון בר יוחאי אין חורבן הבית. זאת אומרת, אפילו שרבי שמעון בר יוחאי הוא תלמיד של מי? של רבי עקיבא. רבי עקיבא חי בתקופה של חורבן הבית. הוא ראה את בית שני, הוא ראה את החורבן של בית שני, והוא ראה את אחרי החורבן. הוא חי בתקופה הזאת. ורבי שמעון בר יוחאי גם היה שם. אז יכול להיות שהוא ראה את החורבן של הבניין, מאבנים, אבל רבי שמעון בר יוחאי הוא מעט מאוד פה, הרוב הוא שם, אז הוא רואה שם את בית המקדש שלם, אז לפני רבי שמעון בר יוחאי למעלה לא נחרב בית המקדש, לא נחרב ולא יחרב לעולם. אז הוא שם, אז הוא לפני צדיקים, כמו לפני רבי שמעון בר יוחאי, לא נחרב בית המקדש לעולם. אתם תארים לכם צדיק שחי בעולם הזה, והוא רואה את בית המקדש של מעלה פעיל,
אבל אז לא יהיה לו בנייה של בית המקדש שלישי? יהיה, כי יהיה חידושים. לפי הסימנים זה כבר ממש כאן? בקרוב ממש, רק צריכים להתפלל מאוד חזק על המגפה, כי לצערנו הגדול עם כל הזה, זה רק נראה שהיא מתגברת. בעולם גם יש שמח מאוד. ארצות הברית, סין הכריזה מלחמה על ארצות הברית, הרב אבל הבטיח שהכל יהיה בחסד וברחמים. מה הכוונה מלחמה? כפשוטו, הם הכריזו עכשיו לפני כמה שעות, שהם עומדים להיכנס בארצות הברית. יש חיילים, בלי קשר למה שקורה עכשיו בארצות הברית בפנים, יש חיילים בוושינגטון שמסתובבים. טראמפ אמר שהוא מכין הפתעות. מה, הכוונה שיזרקו פצצות? אז זהו, אני מקווה שזה לא כפשוטו. הם דיברו מאוד חזק. גם טראמפ אמר שבתוך ארצות הברית הוא עומד לעשות, כאילו, משהו קורה שם עכשיו, עם זה שהוא לא קיבל את הנשיאות כפשוטו, והוא אומר שהכל, עם כל השקרים, שזה לא יכול להיות, הוא לא מוכן לוותר על הנשיאות. הולך להיות שמח, רק משיח, אין משהו אחר. קדש ברוך הוא מנהל את העולם. זה ברור, בדיוק. מה שברור שגם המגפה, יש פה דברים כואבים מאוד, אין ספק. אבל שזה הכל פה, הקדוש ברוך, זה הקדוש ברוך הוא, וזה הכל בחסד ורחמים, בארץ הולך, יש ניסים ברוך השם. גם לי יש חבר שגר בארצות הברית בלוס אנזלס, הוא אומר לי שלפי מה שהוא מבין, ביידן לא יהיה נשיא, אבל לא יודע איך הוא אומר את זה, לא יודע איך, מה הוא מחזיק, אבל... תראה, מה שטראמפ אומר זה שיש הרבה סיבות שהוא לא יהיה. שאלה אם יש הוכחות לכל מה שטראמפ אומר. הוא גם יצטרך, אם הוא ימשיך להיות נשיא, זה גם לא פשוט מבחינת ה... הם לא ייתנו לזה לעבור בקלות, אתה מבין? זה לא פשוט. לא, לא עם ביידן יהיה ולא עם השני. מה, אני הקטן אומר, תשמע, זה הקדוש ברוך הוא מראה שאין שליטה לכלום בעולם, רק מלכות השם. הכל היא בדרסן. תראה מה קורה פה, בימים אין מלך בישראל. ממש. אין כלום. אין, לא יודעים, אף אחד לא יודע מהשני. אני עובד במוסד חינוך. עכשיו כנראה, עוד לא סגור על זה שהממשלה... החליטה ברוב קולות, כי כחול לבן עושים תרגילים, האם בעקבות השם שמו מה שקוראים הווירוס, האם באמת ייצאו לסגר כולל במוסדות חינוך? אף אחד לא סגור על עצמו, אף אחד לא יודע כלום, אתה לא יכול להודיע להורים לקחת ספרים, לא לקחת ספרים, לעבור ללמוד בטלפון, לא, כלום. אין שום מערכת שעובדת בעולם עכשיו. זה רק חסדי השם. זה ברור שמישהו אמר שהעולם יחזור להיות כשהעולם יחזור להיות, נדבר על זה. העולם אף פעם לא יחזור להיות אותו מצב. הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים לחינם, כמו שכתוב בגמרא. זה ניסים. יש פה יד השם מאוד ברורה בעולם. השם מנהל את העולם בצורה חד משמעית. העולם השתגע, והוא רואים שיש פה את ידו המלאה והקדושה, שהיא מוליכה את הכל בחסד וברחמים, חסד ורחמים. טוב, אז אנחנו ממשיכים עם השיעור. מה שיכול לשנות את העולם זה החסידות, כידוע. נכון, נכון. אבל שם טוב שאל את המשיח, מתי קטי מר, הוא ענה לו, כשיפוצו מעיינותיך החוצה, זה היפוצו מעיינותיך החוצה. והרבי אמר שכבר היה הפצת המעיינות. עכשיו זה ממש עיקונו לביאת המשיח, איך על ידי שלומדים את התורה של המשיח, של כל החסידות זה התורה של המשיח. כן. אז כל עולם מקבל, אמרנו, את האור הפנימי שלו, לפי ערכו. אז ברור שהאור בבריאה הוא הרבה יותר גדול, האור האלוקי, הרבה יותר גדול מאשר ביצירה, שזה כבר צמצום עצום. והאור שביצירה הוא הרבה יותר גדול מאשר באור של העשייה, ואנחנו בסוף העשייה, מלכות דמלכות דעשייה, אנחנו ממש מקבלים איזה אור מצומצם ביותר, אבל האור הזה, כמו בראשיתו, הוא אותו דבר.
העוצמה כאילו היא יותר קטנה, אבל המהות זה אותו מהות של, של אלוקות. עד שיתווה... עד שיתווה דבר שאין בכוחו לקבל אור אלוקי, כי מעט מזר מאוד, מי זה? זה הרע. הרע גם יש בו חיות אלוקית, כמו ששאלת אותנו משל שלנו, אבן, יש בו חיות אלוקית, הניצוץ האלוקי שמהווה אותו. אז יש משהו שעוד פחות מאבן שמקבל חיות אלוקית, מעט, מעט, מה זה? עולמות הרע. כל הרע, כל הסתרה אחר, כל הקיום שלהם זה מעט, מעט, מעט אור אלוקי. אז לכן מה הם עושים כדי לקבל יותר אור אלוקי? הם מתנפלים על יהודי. כי יהודי שעשה מצוות, אם הוא יעשה עבירות, הוא יעביר להם את השפע האלוקי עד שהוא יעשה תשובה. ולכן זה הסיבה שהקליפות מתלפלות על יהודי, כדי לקבל ממנו יותר אור אלוקי שאין להם בלי זה. זאת אומרת, יש להם אור מצומצם, מצומצם. כי מעט מזער מאוד, כמו שכתב פה אדמור האמצעי. ורק יהודי שחוטא הוא מעביר להם שפע חס שלום. וגם המעט הזה שיש בהם זה בריחוק מקום. כבר נתנו את הדוגמה הזאת, שאם אני יושב פה, הנה המנורה מעלה, אתם רואים על היד שלי את האור? הנה האור. אם אני הולך 100 מטר, ריחוק מקום, אז זה יהיה אור, אבל הרבה פחות. אם אני הולך קילומטר, אז יהיה אור, אבל הרבה פחות. אז ריחוק מקום זה הפירוש הקליפות, או כל העולמות, בריאה, יצירה, עשייה, אז בריאה יותר קרוב לאצילות. אין קרוב ורחוק באלוקות. אין. אלוקות זה אלוקות. וברוחניות זה רוחניות. אבל למה מסבירים את זה בצורה כזאת? כדי שלפחות משהו נבין, שנוכל, זה הכל משלים, זה הכל משלים. אז הבריאה יותר קרוב לאצילות, אז יש לה אור אלוקי יותר גבוה, והיצירה כבר התרחקה, ריחוק מקום, אז זה פחות אור אלוקי, והעשייה עוד יותר התרחקה, וקליפת נוגה עוד יותר התרחקה, אז בכלל יש בה מעט מזער מאוד, והשלוש קליפות הטמאות עוד יותר, אז יש ממחיות המלוקות, ניצוץ אלוקי, ניצוץ אלוקי מחיה את השלוש קליפות הטמאות, אבל קצת. אבל כשיהודי עושה עבירה, חס ושלום דוגמה, אוכל חזיר, או אוכל אורלה, חס שלום. אז הוא מעביר את מהמצוות שהוא עשה, הוא מעביר להם שפע אלוקי הרבה יותר ממה שהן מקבלות ככה. אז הם ברחוק מקום בבחינת ביטול עצמותו, הנקרא בחינת עטופים, אז העטופים הם בריחוק מקום, למה? כי העטופים איפה ירדו? ירדו מהחיצוניות של הכלים של הצילות, וירדו לבריאה, ירדו ליצירה, ירדו לעשייה, אז עכשיו הם בריחוק מקום. והעטופים הם ממוצע מחבר בין הקדושה לבין קליפת נוגה, לרע של הקליפת נוגה. אני מקווה שהדברים ברורים עד כאן, פה נקרא קטע נוסף. ואין בחינת מלאכים עליונים שלפני התאבות בחינת נוגה שבכל עולם שכולו טוב ולא רק כלל, אפילו בתערובת כנל. אבל מהם מסתעף מקור לנוגה, ועיינו בבחינת הטוב שבמלאכים הללו מקור לבחינת הטוב דנוגה שמעורב ברע, חולה שמשם נמשך הצטעפות לרע גמור כמו הנפילים היו בארץ. שנקראים בני האלוקים ממש, ובנפילתם למטה נתערבו ברע גמור על ידי שיש מהם הסתעפות לנוגה מתערובת טוב ורע. אז מה אומר לנו פה קודם במילים פשוטות, אחר כך נעבור משפט משפט. אומר לנו במילים פשוטות, אדמור אמצעי קודש הקודשים אומר לנו ככה, לפני שהיה הקליפות, אז המלאכים לא היו קשורים אליהם, היה מלאכים, והמלאכים היו טוב, רק טוב. בלי שום קשר לרע. אז יש בחינה שהמלאכים נופלים פה לארץ, מה זה? הנפילים היו בארץ, זה פסוק בתורה ממש, מה זה? היו מלאכים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בבריאת העולם, כתרגו על האדם, אמרו את הפסוק, מה אנוש כי תזכרנו, בשביל מה אתה בורא את האדם, תראה מה שהוא יעשה, ישקר, יגנוב, ירצח, בשביל מה אתה בורא אותו? בשביל להבין עד
כמה הם אמרו למעשה אמת. הילוד אישה הראשון בעולם, מה הוא היה אחרי זה? אבל הרב הוצאתה את המילים מהפה. האדם השמיד את העולם. קין, מה הוא היה? רוצח. רוצח. הילוד אישה הראשון. השמיד רבע מהאנושות. לא, 50% מהאנושות, כי אדם וחווה הם יצירים של הקדוש ברוך הוא, הם לא אנושות. הוא השמיד 50% מהאנושות. כן או לא, חברים? נכון. כל יום צריכים לא יודע כמה אלפים בטח בעולם. כן, אז הנקודה היא כזאת. אז המלאכים העליונים לפני התאבות בחינת נוגה, המלאכים העליונים לפני התאבות בחינת נוגה, הם היו רק טוב, לא היה מעורב רע. עכשיו, המלאכים האלה שכתרגו על האדם ואמרו, מה אנוש כתזכרנו, מה אתה, אמרו לקדוש ברוך הוא, מה אתה בורא את הבן אדם? תראה מה שהוא יעשה, יש שקר, ירמה, יגנוב, ירצח, ינאף, כל השם ירחם, כל הלא תעשה. אז אמר להם, מה, ככה אתם מדברים? טוב, בוא נראה אתכם, הוריד אותם פה לארץ. הוריד אותם לארץ. הוריד אותם פה לארץ, ומה היו? הם היו הנפילים. הנפילים הם באו על בנות האדם, והולידו את הענקים, כל הענקים שהיו בחברון, ולפני זה, כל הענקים האלה הם הולידו, המלאכים האלה, וכמה הם חטאו לפני השם יתברך, הרבה יותר מבן אדם. הרבה יותר מבן אדם הם חטאו לפני השם יתברך. אז מה קורה פה בעצם? העולם הזה הוא אב וגס. המלאכים נמצאים בעולם רוחני, זך. שמה יכולים לקטרג על הבן אדם. אין להם ניסיונות. אין להם רצערה, אין להם ניסיונות, אין להם שכנים, אין להם... זה אין להם בעיות. עכשיו לוקחים מלאך כזה, שמים אותו פה, בגשמיות ובאביות של העולם הזה, אז הוא יכול לחטוא יותר מאשר בן אדם. עובדה שהנפילים, ככה היה. אז זה בעצם מה שמשה רבינו אמר להם כבר מקבלת התורה, נכון? כן. כלום יש לכם אב ואם, למצרים ירדתם. כן. כלום יש לכם יצר הרע. כן. אז הם לא יכולים להתגאות עלינו. נכון. הם לא עומדים בשום ניסיון. אז בחינת המלאכים העליונים שלפני התאבות, בחינת נוגה שבכל עולם, שכולו טוב ולא רק כלל, חוכמה גדולה להיות שם מלאך. אם אנחנו נהיה שם, גם אתה תהיה, אם אתה תהיה שם, גם אתה תהיה מלאך. זה לא חוכמה להיות שם, חוכמה להיות פה מלאך. החוכמה פה זה לא להיות רשע, לא להיות מלאך, החוכמה פה זה לא להיות רשע. עכשיו, שכולו טוב ולא רק כלל, אפילו בתערובת כנל, אז אין שם, איפה זה התערובת? קליפת נוגה, נוגה זה טוב ורע. אז איפה שהמלאכים היו לפני שהתאבו בחינת נוגה בעולם, אז הם היו רק טוב, לא היה טוב ורע. אבל מהם מסתעף מקור לנוגה, אבל מהמלאכים כבר מסתעף מקור לנוגה. והיינו לבחינת הטוב שבמלאכים הללו, מקור לבחינת הטוב דנוגה, אז המלאכים האלו הם המקור לטוב שבנוגה, אבל אחרי זה מהטוב הזה מסתעף הרע. כמו שאתה נוסע בכביש ראשי, אז אין בעיה לנסוע, אין פקקים, אין כלום. פת...
פתאום אתה מגיע להסתעפות, כביש קטן פה, כביש קטן פה, כביש, אז שם כבר פקקים. אז זה כמו, זהו, הגענו לרע כבר. מי אוהב לעמוד בפקקים? התל אביבים, עובדה שכל יום הם עומדים גם בבוקר, גם בערב. ואנשים משלמים מיליונים, מכילה מהתלמידים התל אביבים שלנו, אבל אתם על וספה, אני חושב. אנשים משלמים מיליונים כדי לגור בתל אביב, וכל יום עומדים בפקקים. הרב, כן. אבל זה מה שהשמאי שקנית את הדירה הסביר לי. אתה, שאתה גר בתל אביב, אם אתה עובד בתל אביב, אז אתה, מחיר הדירה שלך הוא יקר. אבל אחד שקנה רחוק מתל אביב, צריך להגיע כל יום תל אביב, אז הוא יוצא את הכסף, אז הוא ימציא במשך השנים. נכון, וגם יהיה תקוע בפקקים. וגם, נו, בגלל זה הוא יוצא את הכסף. אם אתה גר בחדרה, העבודה שלך בחדרה, אז אין שום בעיה, אז הבית שלך שווה את מה שהוא שווה ואתה הרווחת. אבל אם אתה גר בחדרה וצריך להגיע לתל אביב ואתה בא קודם עם האוטו, בסופו של דבר הוא אומר, השעות שאתה נמצא בכביש, לא עולות כסף בסופו של דבר. בטח, בטח. כן, אז מהמלאכים האלה נוצר הטוב שבנוגה, אבל מהטוב שבנוגה, היות וזה נוגה, ונוגה זה סוד עץ הדעת טוב ורע, אז זה כבר מסתעף לרע. אבל זה רק בינתיים הסתעפות, זה עוד לא רע, זה רק הסתעפות כרגע. אז עוד הפעם, והיינו, זה בחינת הטוב שבמלאכים הללו, מקור לבחינת הטוב דנוגה, שמעורב ברע, שמשם נמשך הסתעפות לרע גמור. אז כבר יש, מהנתיב הראשי של הטוב, פתאום יש הסתעפות, זאת אומרת, יציאה לדרך אחרת שהיא יותר קטנה ורע לעמוד בפקקים, אבל אלה פקקים רוחניים. כמו הנפילים היו בארץ, זה מה שדיברנו קודם, שנקראים בני האלוקים ממש, למה בני האלוקים? הם מלאכים היו קודם, היו מלאכים, רק אחרי זה הקדוש ברוך הוא הוריד אותם לארץ, ככה אתם מדברים על האנשים, בואו נראה אתכם, הוריד אותם, וכל המבול היה בגללם. כל דור המבול זה היה בגללם. מה היה שני הדברים העיקריים בדור המבול? היו אין סוף דברים רעים, אבל מה השניים העיקריים? גזל זה אחד, והשני, עריות. בדור המבול, המכשלה העיקרית הייתה עריות, ועד כדי כך שהם נכשלו, עד כדי כך שאפילו הבעלי חיים, סתם דוגמה, העופות, ציפורים למשל, היו נזקקים ללא שבני מינם. מרוב שהבני אדם השפיעו רע בעולם, זה השפיע על הבעלי חיים. ואני שמעתי שהיום בקליפורניה, בפרנסיסקו, יש את זה גם כן. סתם דוגמה ש... שיונים זכרים. אוי, באמת? כן, ככה שמעתי. כי זה משפיע מה שאנשים עושים. אז הם לא יכולים לעשות ילדים. בסדר, הם לא מחפשים את זה. ולא עלינו מאמצים ילדים, השם ישמעו. זה אצלנו, כן, אבל אצל בעלי החיים... לא, אצל בעלי החיים, כן. אז זה לא רק אצלנו, זה גם באמריקה, הנושא הזה של אימוץ ילדים. חס ושלום, אסור לתת להם, אסור. אבל נותנים להם על פי חוק. אז מה קורה שבני האלוקים, אלו המלאכים, נפלו למטה ובנפילתם למטה? נתערבו ברע גמור. נפלו למטה, אז הם כבר נפלו ללא לנוגה. תמיד לזכור איפה מדברים, אני מדגיש לכם את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. איפה עכשיו הם? הם נפלו לנוגה והתחברו לרב, אז לאן הם נפלו? לשלוש קליפות הטמאות. זה מה שכתוב פה.
ובנפילתם למטה נתערבו ברג גמור. מה זה רג גמור? זה שלוש הקליפות הטמאות. זאת אומרת שהנפילים, המלאכים האלה, איפה הם התחילו? הם התחילו מלאכים גבוהים מאוד מאוד, אולי מבריאה. ומי שם הם נפלו לנוגה, ומי שם הם נפלו לשלוש קליפות הטמאות. היית מלאך עד לפני רגע. היית מלאך עד, מדברים על המלאכים. היית מלאך עד לפני רגע, איך הגעת לשלוש קליפות הטמאות? ובמה הם נפלו בעיקר? בעריות. שהם נשאו את בנות האדם. זאת אומרת שהעניין הזה של עריות, מה גודר אותו? מה גודר עריות? גודר מלשון גדר, כן? מה גודר את העריות? רק קדושה. איך זונה נקראת? קדשה. אותו אותיות, רק שלכיוון השני. זונה נקראת קדשה. בטח, זה כן. מה שכתוב בתניה קדישה, תפתחו פרק ח', פרק ח' ופרק ט' בתניה, זה על העניין הזה, שיש תשובה על הכל, אבל התשובה על שלוש קליפות הטמאות זה הרבה הרבה יותר קשה. אבל מובן שמי שעושה תשובה מאהבה, שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, ועכשיו לא יחזור על זה לעולם, דוגמה. נגיד שמישהו היה לא שומר תורה ומצוות. מישהו היה לא שומר תורה ומצוות, וחל חזיר. אפילו אתם יודעים שאני זוכר בחיפה היה פיצה, שמה היו עושים על הפיצה? נקניק. של חזיר. אז לפי דעות מסוימות, לא לפי כל הדעות, על בשר וחלב הוא לא עובר, כן? אבל מה הוא כן עובר? הוא עובר על שלוש קליפות הטמאות של חזיר. כן. אז כל אכילת לא כשר זה שלוש קליפות הטמאות. חטאים זה כל החטאים של עריות שאסורים, סתם דוגמה, נידה, לא עלינו חס ושלום בתוך המשפחה, לא רוצה לדבר מזה, אבל זה, יש את זה. ואשת איש וגויה, להתחתן עם גויה, וכו' וכו'. אבל הנקודה היא כזאת, אם אדם, בואו אני אקח את הדוגמה של חזיר, זה הולך על הכל, אבל רק דוגמה. אז אם אדם אכל חזיר, לא ידע, עכשיו חזר בתשובה, ועכשיו תן לו טריליון דולר, שיוכל לא כזית חזיר, שיוכל ביס אחד חזיר, הוא לא יאכל. אם הוא לא יאכל, זה אומר שזה תשובה מאהבה, ותשובה מאהבה, כל העבירות שלו נהפכות לו לזכויות. כל הזדונות שלו, זדון, אפילו אכל חזיר בכוונה, שמשמו. נגיד מישהו היה דתי ואכל חזיר בכוונה. ועכשיו הוא עושה תשובה מאהבה, אז כל הזדונות שלו נהפכות לזכויות, ויש לו עכשיו מצוות חזיר. מה הכוונה יש לו מצוות חזיר? אין מצווה כזאת. הכוונה היא שכשהוא אכל את החזיר, נוצר מזה מלאך רע. ועכשיו שהוא עשה תשובה, אבל תשובה שההזדונות נהפכות לו לזכויות, אז המלאך הזה נהפך למלאך טוב. אז יש לו בשמיים מלאך שנוצר מאכילת חזיר. כמובן שהוא עשה תשובה והפך אותו. שום צדיק בעולם לא יכול להיות לו כזה מלאך, כי אין כזה אפשרות. רק בעל תשובה יכול להיות לו כזאת אפשרות. לכן כתוב שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. זאת אומרת שברגע שאתה עושה תשובה מאהבה, ויהיה מה שיהיה, אתה לא... בוא ניקח את הדוגמה הזאת גם כן על חילול שבת. בוא ניקח חילול שבת. לפני זה אדם היה מדליק אור בשבת. עכשיו תגיד לו, אני נותן לך טריליון דולר,
תדליק את האור בשבת, תן מיליון טריליון, שאני לא יודע איזה מספר זה, איך קוראים לזה במתמטיקה, הוא לא ידליק את האור בשבת. זאת אומרת שהוא עשה תשובה מאהבה על הנגיעה באור, להדליק את האור בשבת, ולא יזכירו לו מילה וחצי מילה בשמיים על זה. בכל העבירות שהוא פעם הדליק חשמל, עכשיו נחשב לו כל הפעמים, המיליון פעמים שהוא הדליק חשמל לפני זה, זה יחשב לו שהוא לא הדליק חשמל. הוא עשה תשובה מאהבה, זה הפך את זה. בסדר, זה ענה ל... זה ענה לשאלה ששאלתם? אם לא, אז נרחיב את זה. אז כל... מה זה קליפת נוגה? קליפת נוגה זה כל דבר המותר בפיך, לדוגמה. ממה עשוי התפילין שלנו? זה היה עגל קודם. אבל לפני שאמרו על זה שם מצוות תפילין ועשו את זה בתים קדושות וקלפים קשרים וכו' וכו', אז נופל על הרצפה החתכת עגל, האור הזה של העגל, זה כלום. אבל אם תפילין נופלות על הרצפה צריך לצום. והציצית, מה זה עשוי? זה היה צמר של כבש. עכשיו זה מצווה קדושה. אז כל דבר כזה זה קליפת נוגה, הכבשים, הפרות, היונים, כל דבר שמותר לנו לאכול על פי תורה זה קליפת נוגה, כי זה סוד לצד הטוב ורע, אבל אנחנו יכולים להפוך את זה מיד לשלוש קליפות, איך? כך פרה. נגיד, הרגו אותה כמו שהגויים הורגים, על ידי שתוקעים לחס שלום מסמר במוח. אז היא מתה לא בשחיטה. ואם יהודי אוכל את זה, אז מיד זה שלוש קליפות הטמאות, כי זה לא שחיטה כשרה. אז נגיד כבר שחטת אותה כשר. עכשיו צריך להדיח את הדם, צריך לשים מלח, להדיח את הדם, אבל לשטוף את זה עם מים וכו'. ואם לא עושה את זה, אוכל את הדם, אז זה קרת, זה כי הדם הוא הנפש. אז כל דבר, אז אפילו שהוא נוגה, אבל הוא יכול ליפול לשלוש קליפות הטמאות. כל דבר שהוא נוגה, הוא יכול ליפול לשלוש קליפות הטמאות. אבל הוא גם יכול לעלות לקדושה, יחולה לקדושה. כבר שחטו אותה, והמליחו אותה, והדיחו אותה, ועכשיו הוא מגיע לך לצלחת, ואתה אוכל אותו בקדושה או בתהרה, ואוכל את זה על מנת שיהיה לך כוח ללמוד, ולהתפלל ולעשות מצוות, ואתה עושה ברכה ראשונה וברכה אחרונה. אז הניצוץ הטוב שנמצא בשבי, בתוך הקליפת נוגה, עולה למעלה והשתחרר. אתה שחררת אותו מהשביה. אתה עשית פדיון שבועים לניצוץ שנמצא בתוך הקליפת נוגה. ורק היהודי יכול לעשות את זה. אין אף אחד בעולם שיכול. שום גוי שבעולם שיעשה את הכוונות הכי גדולות בברכה, לא יכול לעלות שום ניצוץ למעלה. רק יהודי יכול. אז זה הולך לשני הכיוונים. יכולים לעלות את ה... טוב למעלה, ולתקן אותו בתיקון גמור, ולהציל אותו מהשוויה, ומצד שני יכולים לקחת את אותו ניצוץ ולהכניס אותו, הוא היה בנוגה, ועכשיו להוריד אותו לתוך השלוש קליפות הטמאות, שזה יותר חמור. אז היהודי הוא הכלי פלא, היהודי הוא המכונת פלא, שמבררת את הניצוצות בין... או להעלות אותם למעלה, או להוריד אותם למטה. תלוי רק בנו. היה צדיק אחד שהגיע פעם למישהו שהיה שומר תורה ומצוות, והוא עזב את הדרך. ואז הצדיק הגיע אליו, והוא ראה אותו אוכל בשר בקר. אז הוא שאל אותו, ברכת? אז הוא אומר, לא, מה פתאום, אני לא מברך. אז הוא אמר לו, איזה יום היום? אז הוא אמר לו, סתם דוגמה, חף בית בטבת. הוא אמר לו, של מי היורצייט הזה? הוא אמר לו, וואי, של אבא שלי. הוא אומר לו, כן, אבא שלך נמצא עכשיו בתוך הפרה הזאת, שאתה אוכל, והיות ואכלת את זה בלי ברכה, אז לא רק שלא תיקנת אותו, את קלקלת. וזה ככה באמת. אם אדם שומר תורה ומצוות, כך כתוב בספרי קבלה.
אם אדם שומר תורה ומצוות, והוא מחנך את הילדים שלו לא לתורה ומצוות, נותן להם חופשיות, דמוקרטיה, אז הוא יגולגל לתוך האוכל שלהם. ואחרי זה, כשהם לא יברכו ולא יתקנו אותו, הוא יבין מה שהוא עשה. השם יצילנו. וואו. טוב, אז אני יודע כבר את השאלה שעולה לכמה פה בראש. מה השאלה? אנחנו בעלי תשובה, יש לנו ילדים, יש לנו ילדים שעכשיו להחזיר אותם בתשובה זה כמעט בלתי אפשרי, עד שהקדוש ברוך הוא ירחם. אז מה איתם? זה כבר, הם כבר קיימים בעולם. אז עם בעלי תשובה זה הולך קצת אחרת. זה לא אותו חשבון. כמובן שהילדים שהוא גידל, אז צריך לחנך אותם לתורה, לחופה, למעשים טובים, צריך לחנך אותם. זה העיקר. עיקר העיקרים זה החינוך. ועל מי עוד יותר עיקר? על האישה בגילים הצעירים. מהרגע שהתינוק, מהשנייה הראשונה שהתינוק נולד, עד שהוא הולך כבר לתלמוד תורה, ואחרי זה כשהיא מקבלת אותו הביתה וזה, והעיקר זה על האישה, כי היא נמצאת שם. אז כתוב ש... כתוב על האישה, על הזה ש... על האישה, כבר סיבה למה לא לכעוס עליה, ולמה לא לריב איתה, ולמה לתת לה כבוד, דיין שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את בנינו לתורה. זה כבר סיבה למה לא לכעוס על האישה, ולמה לא לריב איתה, ולמה לתת לה כבוד. יש עוד, אבל זה... זה כבר זה, כבר זה סיבה רצינית ביותר למה לתת כבוד לאישה. כן, אנחנו ממשיכים. מובן שבחינוך, ומובן גם שבבעלי תשובה, שחזרתם בתשובה אחרי שכבר יש ילדים, שעכשיו מאוד קשה להשפיע עליהם שיהיה בקדושה, אז צריך המון תפילה, להתפלל ולהתפלל ולהתפלל, אם זה אמא, אם זה אבא, האמא עומדת במטבח, חותכת עגבנייה, להתפלל שהילדים שלה יגדלו צדיק. יש ארבע דרגות, אבל... זה צדיקים, מעל זה ישרים, מעל זה חסידים, מעל זה קדושים. בסדר. אז להתחיל מזה שהילדים יהיו ילדים חסידים, זה התפילה. הילדים שלי אפילו שנולדו בלי טהרת המשפחה וכולי, לא להגיד את זה. רק להתפלל שהילדים שלי יהיו ילדים חסידיים, שיעשו תשובה בתוך שאר כל ישראל. כבר אמרנו שלא מתפללים על מישהו ספציפי בלי לכלול את זה. בתוך שאר ישראל. אז הקדוש ברוך הוא בבקשה ממך שהילדים שלי יגדלו לתורה, לחופה ומעשים טובים כל הזמן. לא משנה אם אתה בסופר או אם את ב... בתחנת דלק, ממלאת דלק. להתפלל ולהתפלל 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 ולהתפלל. אפשר בפה ואפשר בלב, אפשר בפה ובלב. להתפלל ולהתפלל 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 ולהתפלל, לא לחסוך בתפילות. להתפלל. כמובן, יש... כמובן, יש זמנים מיוחדים, שהאישה מדליקה את הנרות, זה זמן גדול מאוד. כתוב שכל הזעיר בנר שבת, אבין לו בנים תלמידי חכמים. אז הנה, אתם ודאי נזהרות בנר שבת, מאז שחוזרים בתשובה, אין דבר כזה, אפילו פעם אחת לא פספסו. אז בטח שזעירים, אז זה עת רצון גדול מאוד, אפילו שזה רק דרבנן לנר שבת. אבל זה את רצון גדול מאוד מאוד מאוד, ולא לחסוך במילים, להתפלל, ונר חנוכה, דיברנו מזה בחנוכה, נר חנוכה, יש עיתים שזה זמנים של את רצון, ויורצייטים של צדיקים מסוימים, או
או שאתה מדליק נר לצדיק, אתה יכול לבקש ממנו שיפעל אצל הקדוש ברוך הוא שילך ילדים חסידיים. לא לחסוך בתפילות, אחר כך, מה אחר כך? איזה אחר כך? מה שלא תעשה עכשיו זה לא, אין אחר כך. כן, אז אנחנו קוראים את הקטע הבא. מה שאין כן המלאכים העליונים ביותר, שמקבלים מכלים דעשר ספירות דקדושה, שאור האלוקים מתקשר בהן, בעשר ספירות דקדושה תמיד בגילוי, גם בהסתעפות מקור לתארו וטוב ורע לא יצא מהם. והן כמו השרפים וחיות ואופני הקודש שביטולם תמידי, ולא נקרא נפילים לעולם, גם בירידתם למטה-מטה בזה עולם בדרך שליחות כידוע, והן הנקראים קשורים, שלא נקראו ממוצעים כלל בין הקדושה לנוגה, כי לא הסתעף מהם מקור לבחינת נוגה כלל, ואף על פי שנקראים משפיעים כנל, אבל הכל נמשך מהם רק טוב גמור, ולא יימצא מהם שום צד קירוב לתערובת טוב ורע. אז מה אומר לנו כאן? זה אומר לנו ש... אז איפה מדברים עכשיו? שם מדברים במלאכים. אז הוא אומר לנו שיש, קודם דיברנו שיש מלאכים שזה סוג עטופים, שהם יכולים בסוף ליפול עד מבחינת נפילים. ליפול לרע, לא רק לשלוש קליפות, לא רק לנוגה, אלא ממש לשלוש קליפות התמיות. עכשיו מדבר איתנו שיש סוג של מלאכים שזה קשורים. קודם אמר לנו שיש את זה בנשמות, ויש את זה עטופים וקשורים בנשמות. עכשיו אמר לנו שקודם דיברנו על עטופים במלאכים, עכשיו מדבר לנו על קשורים במלאכים. והמלאכים הקשורים, אלה למשל מלאכים כמו חאל, רפאל, וגבריאל, שהם יכולים אפילו לרדת פה לעולם הזה, ולא לא נפגע להם הקדושה. איפה הם הופיעו בעולם הזה? לאברהם אבינו, כשהם היו האורחים שלו, נכון? רפאל בא לרפא את אברהם אבינו, וגבריאל, מיכאל בא לבשר על הולדת יצחק, וגבריאל בא להפוך את סדום. גבריאל זה גבורה, אש. אז לא הזיק להם העולם הזה. למה? כי הם מלאכים מבחינת קשורים, לא כמו עטופים שירדו לעולם הזה, נפלו ונהיו נפילים. מה זה נפילים? מלשון נפלו. אז יש סוג של מלאכים שיכולים להגיע לעולם הזה, כל מיני שליחויות. אתם יודעים, כשמתפללים על רפואה שלמה, אז כתוב מפורש בספרים, לא להתפלל שמלאך רפאל יבוא וירפא אותנו, למה? כי המלאך רפאל הוא נהנה לעשות את השליחות שלו, אז יכול להיות שהוא ירפא מישהו רק לזמן קצר, ואחרי זה הוא ירצה לבוא עוד פעם בשליחות, אז הוא יחזור להיות חולה, מה שאין כן רפואה מהקדוש ברוך הוא, לא על ידי מלאך. אז רפואה על ידי הקדוש ברוך הוא זה קיבלת חנינה, קיבלת רפואה, זהו, זה קיבלת רפואה. זה לא שזה רפאל ירפא ואחרי זה ירצה שישלחו אותו עוד פעם, אז הוא יכול לחלות, כי הוא ריפא לתקופה מסוימת, וזהו. עכשיו עוד דבר אתם צריכים לדעת שכתוב בספרי חסידות, כמה שהולכים לרופא יותר גדול, ככה יש לידו את המלאך יותר גדול. כאילו מהקבוצה של רפאל, רפאל זה לא רק רפאל, רפאל יש לו מלא מלאכים לידו. אז אם הולכים לרופא קטן, אז נכנס מהקבוצה של רפאל, מהמלאך רפאל נכנס איתך, מלאך שהוא מרפא אותך, לא הרופא מרפא, אמנם הרופא נתן אנטיביוטיקה, אבל לא מרשם או מה שלא יהיה. אם שמרפא אותך זה המלאך שלו. אז כמה שהרופא הוא יותר גדול, ככה נכנס איתו מלאך יותר גדול. לכן עם הרמב״ם, מובן שנכנס, הרמב״ם אתמול ההילולה שלו, עדיין אפשר להדליק לו נר, כל יום אפשר להדליק לו נר, גם רבי יעקב בחצר. אז הרמב״ם ודאי שמלאך רפאל בכבודו בעצמו היה הולך עם הרמב״ם. כן.
זה אומר לנו שמה שאין כן מלאכים העליונים יותר, ממים, המלאכים שדיברנו קודם, של העטופים, שמקבלים מכלים די עשר ספירות די קדושה, הם מקבלים מהמלכות דאצילות, מהעשר ספירות די קדושה, שאור האלוקים מתקשר בהם עשר ספירות די קדושה תמיד בגילוי, אז יש בהם גילוי אלוקי במלאכים האלה הגדולים, הקשורים, שנקראים קשורים, יש בהם אור אלוקי קבוע. גם בהסתעפות מכל תרובת וטוב ורע לא יוצא מהם, אז המלאכים האלה לא יוצא מהם טוב ורע, הם אינם יכולים לשמש כמקור להסתעפות של תרובת טוב ורע, אפילו מרחוק על ידי ממוצע. אלה רק המלאכים שמסתעף מהם רע, אלה רק מלאכים שהם מבחינת עטופים. אבל אלה שמבחינת קשורים לא יוצא מהם טוב ורע. והן כמו, ומי זה, אלה מעולמות העליונים, מי אלו? הן כמו השרפים, חיות ואופני הקודש. יש עשרה סוגים, יש עשרה סוגים, פה אמר לנו שלושה כלליים, אבל לתוך השלושה האלה יש עשרה סוגים, ובתוך הסוגים האלה יש עוד המון. כן, נכון. אז שביטולם תמידי, למה ביטולם תמידי? לאלוקות. למי הם בטלים? לאלוקות. ולא נקרא נפילים לעולם. נפילים אמרנו שזה שייך למלאכים שהם מבחינת עטופים. גם בירידתן למטה מטה בזה העולם בדרך שליחות כידוע. אז אפילו שהם יורדים למטה לשליחות, עד לעולם הזה, עד לעולם עשייה, ירדו המון. ירדו ממש, בין ארוך הם ירדו, אבל הם לא התערבו ברע. זה כמו המלאכים שהיו אצל אברהם אבינו אחרי הברית מילה שלו. ואין הנקראים קשורים, שלא נקראו ממוצעים כלל בין הקדושה לנוגה. רק העטופים זה ממוצע, הקשורים הם לא ממוצע. כי לא הסתעף מהם מקור לבחינת נוגה כלל, מהם לא יוצא נוגה, רק מהעטופים יוצא נוגה. ומעטופים יוצא נוגה טוב, אחרי זה מסתעף לרע. אז מהמלאכים העטופים יוצא נוגה, אבל מה בנוגה? הטוב. אחרי זה רק, כשזה ממשיך לרדת, זה מסתעף הרע. דאף על פי שנקראים משפיעים כנל, על הכל נמשך מהם רק טוב גמור, ולא יימצא מהם שום צד קירוב לתערוב וטוב ורע, מי אלו? אלו, איפה מדברים עכשיו? במלאכים שהם בבחינת קשורים. אז עוד קטע אחד להיום, קטע חשוב מאוד מאוד מאוד, כי זה למה זה חשוב? כי זה הגיע אלינו. קטע הזה עכשיו זה הגיע אלינו. וכמו בנפש האדם למטה, מי זה? אני ואתה. וכמו בנפש האדם למטה, אנו רואים שיש נשמות שנקראים נפילים, כמו סומך נופלים. כידוע שנופלים, איפה הם נופלים? בתאוות היתר. ומשם, אחרי שנפלו בתאוות היתר, משם לאיסור, קודם אני אקרא ואחר כך נסביר. והיינו להיותן בבחינת עטופים לבד כנל, אבל אותן שנקראים קשורים, לא נקראו נפילים לעולם, גם בירידתן למטה ביותר, כמו בתרדות תבלי עולם, וברוב תענוגי הזמן, או בהגבה יתרה בגדולה ואושר, לא ישמין ויבט לעולם, וישמין ישורון ויבט, מה שחדנו אתמול. כי לא תירוח אלוקים בקרבו בגילוי, שאין משם הסתעפות, שאין משם הסתעפות לרע כלל וכלל, וראיה לזה מחר שאמרו דתינה היה בליבו כהי גבלה. אבל באמת הרי גם הרשע ישוב בתשובה שלמה, חולק,
כמו רבי אלעזר בן דורדיה וקאי גבנה, וכן נפש הטבעית המשוקעת בתאווה רעה יוכל לבוא למסירת נפש, מפני שמתהפך מרע לטוב. וזהו עניין הלבוש לנוגע טוב ורע, שאב והם ממשיכים, שנקרא צלם הנפש האלוקית, שמתהפך מטוב לרע ומרע לטוב, ודי למבין. אז כל הקטע הזה, בואו נלך שורה שורה בשביל להסביר אותו, למה זה חשוב, כי זה כבר נוגע אלינו, זה ממש אנחנו מה שכתוב פה. מה שכתוב פה זה אנחנו. אז מה כתוב פה? אז יהיה כמו בנפש האדם למטה, אנו רואים שיש נשמות שנקראים נפילים. מי אלה הנפילים האלה? זה אנחנו. כי אנחנו לפעמים עושים הרבה טוב, אפילו אחד ל... אפילו אחד למיליון עושים רע, אז זה כבר נפילים, כי נפלנו, וזה מה שאנחנו אומרים בתפילה, סומך נופלים. מי זה הנופלים האלה? זה אנחנו. לאיפה נפלנו? נפלנו לתאוות היתר, ואחרי זה חד שלום, מתאוות היתר לתאוות איסור. זה כבר למדנו אתמול, אז אני לא חוזר על זה. אתמול למדנו את זה כמעט שעתיים על העניין הזה. אז מי זה הנשמות האלה של סומך נופלים? זה אנחנו. יכול להיות שאתה עושה מיליון מצוות, אבל עבירה אחת זה כבר נופל. ואז צריך שיהיה סומך נופלים. כידוע שנופלים בתאוות היתר, כי לא נופלים ישר בתאוות איסור. קודם כל תאוות היתר. אחרי שאדם נופל בתאוות היתר, כל הדברים שאמרנו אתמול, מי שרוצה יכול להסתכל בסרטון שהוצאנו על הדבר הזה, ואחרי תאוות היתר, נופלים בתאוות איסור. כשנופלים בתאוות היתר, ומשם לאיסור כנל. והיינו להיותן בחינת עטופים לבד, וזה כבר למדנו כבר כמה שיעורים, אז אני לא אחזור על זה כנל, על אותם שנקשרים, נקראים קשורים עכשיו איפה מדברים, בנשמות הצדיקים, אז הם לא נופלים לעולם לשום איסור, ולא רק לא נופלים לאיסור, הם גם לא נופלים בתאוות היתר. הצדיקים הגמורים לא נופלים אפילו בתאוות היתר. לא נקראו נפילים לעולם, גם בירידתן למטה ביותר, ולא מטריד אותם, את הצדיקים הגדולים, כמו תרדה תבלי עולם ורוב תענוגי הזמן, או בהגברה יתרה בגדולה ואושר. אפילו אם מישהו צדיק הוא עשיר גדול, היו צדיקים שהיו עשירים, אבל רוב הצדיקים בעולם, כמעט כולם, היו צריכים לעבור את העניין הזה של עוני, אבל עוני, עוני, עוני שאין מה לאכול עד כדי כמה ימים. ונתת לכם את הדוגמה של רבי זושה, קודש הקודשים, מי זה רבי זושה? רבי זושה זה גלגול של רבי ישמעאל אומר ב-13 מידות התורה הנדרשת. הוא גלגול של רבי ישמעאל, תן הקדוש. אז כמה ימים לא היה לו אוכל, והיה לו אמונה וביטחון גמורים בשם יתברך, אז מה השם יתברך ברא לו? הוא ברא לו זוג דדים בתוך הפה. הוא ברא לו זוג קטמות בתוך הפה, ומאחד הוא שתה חלב, ומהשני דבש. דבש הוא חלב תחת לשונך, התקיים בו כפשוטו. עד מתי היה לו את זה בתוך הפה, את שני הדדים האלה שעירבו אותו? עד שמישהו הביא לו איזה משהו לאכול, איזה סנדוויץ', איזה בשר ודם, הביא לו, יהודי, הביא לו משהו לאכול, באותו רגע זה נעלם. אתם מבינים על איזה דרגות של אמונה וביטחון אנחנו מדברים פה? מדברים פה על דרגות של, מאיפה בגמרא כתוב שזכר עניק תינוק? מי זה שעניק תינוק? מרדכי היהודי. את מי הוא עניק? את אסתר. לא היה לה מה לאכול, הייתה יתומה, אז הדוד שלה עניק אותה. אז בגמרא יש שתי דעות בזה. דעה אחת שאיזה נס מופלא זה, וכמה גדול הוא מרדכי שעשו לו כזה נס שזכר מניק תינוקת, ומצד שני יש שם דעה בגמרא שאוי ואבוי לו איזה
שהיו צריכים לשבור את הטבע בשביל לעשות לו נס, שזה לא מעלה. באיזה גמרא זה הרב? מה? איפה זה בגמרא? אני צריך לחפש את זה בלי נדר. תסתכל, כרגע אני לא זוכר, צריך לחפש את זה. עכשיו, אבל מצד שני מה רואים? שמישהו שהוא לא צדיק, שהוא מהנשכון של העטופים, קיבל איזה עושר, אז פתאום וישמן ישורון ויבט, אבל מזה דיברנו בעריכות אתמול. אז אצל הצדיק זה לא ישמן ישורון ויבט, הוא לא שמן ולא בועט לעולם, כי רוח אלוקי בקרבו בגילוי, היות ויש בו רוח אלוקי, אז הוא לעולם לא חוטא, לעולם לא נוגע ברע, לא יכול לגעת ברע. משום שאין הסתעפות לרע כלל וכלל, וראה לזה מחר שאמרו דתינה היה בליבו, על מי זה נאמר תינה היה בליבו? על אלישה בנבויה. לא, סליחה, תינה היה בליבו זה... תינה היה בליבו... כן, כן, על, על אלישה בנבויה. קאי גבנה, אבל באמת, הרי גם הרשע ישוב בתשובה שלמה, אז גם מישהו רשע, היות והוא מהנשמות של העטופים, והנשמה היא אלוקית, גם כן. אז הוא יכול לשוב בתשובה, יכול לשוב. כל רשע יכול לשוב בתשובה, לא משנה מי, כל רשע יכול לשוב בתשובה. ולא סתם תשובה, בתשובה שלמה. כי רבי אלעזר בן דורדיה, רבי אלעזר בן דורדיה לא היה עבירה בעולם שהוא לא עשה אותה. כן, זהו, זה המעשה, נכון, תודה רבה. זה המעשה, זה, יש מפרשים שאומרים שזה מרדכי. יכול להיות שזה מופיע גם במדרש, נכון? נכון. מרדכי. מרדכי יהודי. אז רבי אלעזר בן דורדיה עבר על כל העבירות שבעולם, ובסוף ימיו פתאום היה לו התעוררות של תשובה, אז הוא ביקש מהשמש שתבחר, יש חכמים עליו, היא אמרה לו לפני שאני מבקשת עליך, אני מבקשת על עצמי, צריכה לבקש על עצמי, והירח והערים, וכל אחד, הוא אמר, אם ככה אין לי אלא לסמוך על עצמי, ישב, שם את הראש בין הברכיים, ובכה בגאייה גדולה, בכה, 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 ועשה תשובה עד שיצא נשמתו. ורבי יהוד הנשיא אמר עליו, יש קונה עולמו בשעה אחת. גלגול של מי הוא היה? הגלגול של רבי, הוא היה גלגול של הכהן גדול, 40 שנה שימש בקודש, ובסוף נהיה צדוקי. אז הוא כל החיים עשה מצוות, ובסוף נכשל. אז עכשיו, זה היה התיקון, שעכשיו כל החיים עשה עבירות, ובסוף עשה תשובה, אז הוא היה הגלגול שלו, תיקן, אז התחבר לו כל מה שהיה, כהן גדול, עם מה שעכשיו עשה תשובה. אז אפילו, אז הוא עשה תשובה, הוא בכה ועד שיצא נשמתו, ורבי אמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. וכן נפש הטבעית, נפש הטבעית זה הנפש הבהמית, יש לה שלוש שמות בתניה, זה פשוט באיזה, כמה היא יותר גסה. הבהמית זה אותו נפש, אבל בחינות באותה נפש, אז הבהמית היא יותר גסה, הטבעית אחריה והחיונית פחות, זאת אומרת, שלוש דרגות באותה עצמה, באותה נפש בהמית. אז פה הוא כותב הנפש הטבעית, זאת אומרת שזה קצת פחות דרגה שנייה, אבל שזה בא נפש הבהמית. המשוקעת בתאווה רעה, אבל מצד שני יכול לבוא למסירות נפש של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יכול להיות שעושה מלא תאוות רעות בעולם הזה, אבל בסוף מגיע לציון של מסירות נפש, נהרג, קידוש השם. מפני שמתהפך מרע לטוב, אז בעל תשובה, מתהפך מרע לטוב. וזהו עניין הלבוש דנוגה טוב ורע, שאב והם ממשיכים. מה ממשיך אבא ואמא בשעה שיוצרים את הוולד? לכן המצווה הזאת, שברגע שיוצרים את הוולד,
צריכה להיות בקדושה ובתארה. כי מים הלבושים שמביאים לה, מים הלבושים שמביאים לילד שלהם קליפת נוגה. זה הצלם. שנקרא צלם הנפש האלוקית שמתהפך מטוב לרע ומרע לטוב ודי למבין. זאת אומרת, הלבושים שההורים ממשיכים, אז מה הילד שלך? זה בדיוק מה שהאישה והבעל ערערו במחשבה שלהם בזמן יצירת הילדים. לא הנשמה האלוקית שלהם, לא נשמת העטופים שבהם, אלא הצלם שלהם, צלם הנפש האלוקית שמתהפך מטוב לרע ומרע לטוב. זה מה שההורים ממשיכים. זה בנפש האלוקית זה נמשך, לא בנפש הבהמית. העניין הלבוש דנוגה טוב ורע שעה והם ממשיכים, אז הלבוש של הנוגה, הלבוש של הנוגה, שזה הנוגה הוא טוב ורע, נקרא צלם הנפש האלוקית, אז על מי זה מלביש? על הנפש האלוקית, זה ממשיך על הנפש האלוקית. אז עוד פעם, לעשות לנו סדר, זהו עניין הלבוש, דנוגה טוב ורע, שעה והם ממשיכים, מי ממשיך אביהם? את הלבוש, דנוגה טוב ורע הם ממשיכים, אבל איפה זה מתלבש? זה מתלבש שנקרא צלם הנפש האלוקית שמתהפך מטוב לרע ומרע לטוב ודי למבין. למה זה מתהפך מרע לטוב ורע לטוב לרע? כי זה עטופים, והעטופים אחרי שהוא מגיע לנוגה ונכנס לטוב של נוגה, אז השכן שלו זה רע. אז זה הלבוש על הנפש של העטופים, והנפש הזאת היא נקבעת, הצלם אלוקים הזה, צלם הנפש האלוקית, שזה הלבושים, זה נקבע בשעה שמביאים את הילד לעולם. מה אבא חושב באותו רגע, מה אמא חושבת באותו רגע. מה צריך לחשוב באותו רגע, זה כבר שיעור אחר ולא ממני. יש מי שיכול ללמד את זה, זה כתוב בשולחן ערוך. גם חסידות כתוב, וגם ספרים איך להביא ילדים לעולם, אפילו בהלכה. יש ספרים של הרב מרדכי אליהו וכו' וכו'. וגם כתוב. גם כתוב בשולחן ארוך. בני שבע מידות, כדי שלא יהיו בני שבע מידות. כל אחד יסתכל בשולחן ארוך ויראה את הדברים האלה, מה שכתוב שם. אז ויהי רצון, עד כאן, ומסיימים בטוב, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו,